יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לעידן. מזל טוב עידני, אנחנו אוהבים אותך ואנחנו שולחים לך ברכות חמות מכאן. אתה נער מקסים, כבר לא ילד מקסים, נער מקסים, ואני מאחל לך שתצליח בכל מה שאתה עושה בחיים ושתמיד תהיה מאושר. שיהיה לך הרבה שמחה בלב, וגם מעיין, מה את רוצה להגיד לעידן? מזל טוב. אוריקי, מה את רוצה לברך את עידן? שום דבר. היא רוצה להראות לך את הברכה. תראי את הברכה שעשית לו, וואו. ויום הולדת, חגיגה נחמדת, מה נעים ומה נחמד שכל בן וכל בת לא נולד. יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לעידן. מזל טוב. עידני, מזל טוב. אנחנו פה בגן חיות ואנחנו מאחלים לך בר מצווה שמח ומאושר. Can you take a picture of the tiger? Yeah, just for us. Thank you.